ברוכים הבאים לאילת, גבירותיי ורבותיי. הטמפרטורות כאן מגיעה ל-35 מעלות. הואילו נא לשבת עד עצירתו המוחלטת של המטוס ברחבת החנייה. בשמרקיע קווי תעופה ישראליים, הקברניט וצוות הטיסה, אנו מודים לכם ומאחלים לכולכם חופשה נעימה וסוף שבוע נעים. Welcome to Eilat, ladies and gentlemen. The temperature in the area is 35 degrees. And please...